שלום חברים, הפעם נדבר על ייעוץ פרקטי. מה זה אומר ייעוץ פרקטי? ייעוץ מעשי, שהוא לא סתם ייעוץ, סתם עצות. אני נותן לך עצות פרקטיות, מעשיות. בדיוק אני אגיד לך מה לעשות צעד אחרי צעד. זה לא ייעוץ תיאורטי, ייעוץ רעיוני, ייעוץ כזה, נתן לך ייעוץ מעשי בדיוק, פרקטית בדיוק מה לעשות, נכון? אז מה נשמע יותר טוב? ייעוץ תיאורטי פילוסופי או ייעוץ פרקטי? מה יותר טוב? יותר טוב ללכת ללמוד באוניברסיטה, תואר ראשון, תואר שני, דוקטורט, או ללכת פרקטית לעשות? מה יותר טוב? אז מה שצריך לדעת זה, שאנחנו לא נענה עכשיו לשאלה אם עדיף להיות דוקטור או להיות איש עסקים, כי זה לא קשור כרגע לנושא. מה שצריך לדעת שלפעמים ייעוץ פרקטי הוא ייעוץ מאוד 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 גרוע. מאוד גרוע. ייעוץ מעשי לפעמים הוא ייעוץ מאוד גרוע. כי לפעמים ההצלחה שלך היא תלויה לא במשהו שתעשה או לא תעשה. כי אתה יכול לעשות, אתה יכול לא לעשות. אתה יכול לעשות את זה ככה, אתה יכול לעשות את זה אחרת, יכול להיות שאם תעשה ככה תצליח, אבל אתה יכול להצליח הרבה יותר. לפעמים ההצלחה שלך תלויה בזה שאתה צריך לשנות משהו פה, פה, בקופסה פה צריך לשנות משהו. וזה דבר אבסטרקטי, זה דבר מופשט. לשנות משהו פה, במחשבה שלך, זה תהליך מחשבתי, זה תהליך של התבוננות. זה משהו שצריך לשנות בראש שלך, באופי שלך, בגישה שלך. לא תמיד צריך לשנות משהו מעשי. עכשיו, יכול להיות שגם צריך לשנות משהו מעשי, אבל זה מטופש לחשוב שצריך לשנות משהו מעשי. כאילו, מה אני צריך לעשות? אדוני, זה לא מה אתה צריך לעשות, זה מה אתה צריך לחשוב. איש מחירות שואל, מה אני צריך להגיד ללקוח? זה לא מה אתה צריך להגיד, זה מה אתה צריך לחשוב, מה אתה צריך להבין, מה ה-state of mind שלך צריך להיות. אתה רוצה שחברה שלך תאהב אותך, מה אתה צריך לעשות? אתה לא צריך לעשות, אתה צריך לשנות את הגישה, לשנות את האופי, לשנות משהו במחשבה, לא בלעשות, זה לא פעולה שעושים. אם אתה תחשוב נכון, אתה כנראה תדע מה לעשות. כשמישהו מציע לך מה לעשות, יכול להיות שזה יעבוד לך, אבל יכול להיות שאם אתה תחשוב נכון, זה יעבוד לך פי מיליון. יכול להיות שציעו לך מה לעשות, וזה יעבוד לך עד שזה לא יעבוד לך. או זה יעבוד לך חלקית, או זה יעבוד חצי כוח, או זה לעבוד בכלל, או לא תבין את מה שאמרו לך לעשות, או תבין את מה שאמרו לך, אבל תעשה את זה אחרת, או תעשה את זה שגוי, או לא יודע, כל מיני סיפורים. ההצלחה היא לא תמיד תלויה במה שאתה עושה. היא הרבה מאוד פעמים תלויה במה שאתה חושב. אם אתה תשקיע במה שאתה חושב, אתה תחשוב נכון, הפעולות שלך יצליחו פי אלף אלפים. הרבה פעמים אנשים באים אליי רוצים לקבל עצה. אז לעצלנים, אלה שמתעצלים, אני אומר להם מה לעשות. מה אתה רוצה? מה לעשות? נסביר לך מה לעשות. בדיוק מה לעשות. רוצה לדעת מה להגיד? נגיד לך מה להגיד. נגיד לך מה לכתוב? נכתוב במקומך? נגיד במקומך. הכל בסדר. אבל זה לעצלנים. לחכמים, נגיד לך מה לעשות, אל תדאג, נגיד לך מה לעשות, אבל בוא נסביר לך איך לחשוב, אם יהיה לך שכל, אתה תדע יותר טוב מה לעשות. מה אני צריך להגיד לו, בשביל שהוא יחשוב? אני יכול להגיד לך מה להגיד לו, אבל מה יקרה אם הוא פתאום יגיד לך ככה, ומה יקרה אם הוא יגיד לך ככה, מה יקרה אם ככה, מה נעשה תרחיד, כל התרחישים. אז בוא נסביר לך איך לחשוב, אם תחשוב בהיגיון, אתה תדע מה להגיד בזמן אמת. מה אני צריך לעשות, עכשיו בן אדם הולך לקרב, מה אני צריך לעשות אם מישהו נותן לי אגרוף? לא יודע, תלוי בסיטואציה. אנחנו נסביר לך איך לחשוב, נסביר לך את האסטרטגיות, ואז אתה יודע מה אתה צריך לעשות בזמן אמת, לפי מה שלמדת בתיאוריה. וקיצור חברים, לפעמים ייעוץ פרקטי וייעוץ מעשי הוא ייעוץ מאוד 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 גרוע. זה ייעוץ לחמורים. לוקחים חמור, אומרים לו, תעשה, לך, ימין, שמאל. אתה חמור, אתה רוצה שיגידו לך מה לעשות? או שיסבירו לך את ההיגיון של מה לעשות, לא רק תעשה כמו חמור, אז איזה חמור יותר גדול ממך אומר לך מה לעשות, ואתה בגלל שאתה חמור, אז אתה מאמין לחמור שיותר גדול ממך. אל תגיד לי מה לעשות, אני רוצה שתסביר לי איך לחשוב כדי שאני אעשה נכון, אתה רוצה ללמד אותי?
אל תלמד אותי, תביא לי דגים. אל תביא לי דגים, תלמד אותי לדוג, אדוני. לא רוצה שתגלה לי את התשובות. רוצה שתסביר לי איך הגעת לתשובות. שתשאל אותי שאלות שאני אגיע לתשובות לבד. עכשיו, מה יותר קל? לתת למישהו דגים או ללמד אותו לדוג? מה יותר קל? יותר קל לתת לו דגים. אדוני, קח דגים, סע לשלום. אבל ללמד אותו לדוג? מה עכשיו עד שאני אסביר לך לדוג, ועד שתבין אותי, ועד שאני אבין אותך, זה המון כאב ראש. ולכן, הרבה פעמים, בן אדם שלא יודע ללמד אותך לדוג, הוא יגיד לך, אני לא ללמד אותך לדוג, אני אתן לך דגים. אם אתה טיפש, אתה אומר לו, תן לי, תן לי דגים. כי אתה אהבל. הוא לא הכי חכם, והוא לא יודע לתת לך את הפילוסופיות או את זה. אז הוא אומר, אני אלמד אותך לדוג, אני אסביר לך מה לעשות. אבל לפעמים, זה שמי שאומר לך מה לעשות בדיוק, הוא דופק אותך, והוא לא מספיק מוכשר, והוא לא מספיק אינטליגנט, ויכול להסביר לך. וגם העצות שלו לא בהכרח נכונות. אז אתה, בגלל שאתה לא כל כך חכם, אתה אומר, אני צריך שיגידו לי מה לעשות. אם אתה תבין איך זה עובד, זה ייקח, להבין איך זה עובד, ייקח לך פי 10 זמן, פי 100 זמן ייקח לך. אבל אם אתה תבין איך זה עובד, אתה תדע מה לעשות פי 1,000 יותר טוב. עכשיו, באיזה מקרה אני נגיד ממליץ לבן אדם לנסות להבין איך זה עובד? באיזה מקרים אני ממליץ לבן אדם, מה אכפת לך איך זה עובד? בוא תגיד לי מה לעשות וזהו. התשובה היא כזאת, אם זה יש לך בעיה חד פעמית, נקודתית, ספציפית, שלא אכפת לך עכשיו אם היא תחזור שוב בעתיד, שאתה לא מנסה לפתור אותה באופן מוחלט, שיהיה כזה משהו על הדרך. תגיד לי מה לעשות וזהו, לא אכפת לי איך זה עובד, לא מעניין אותי איך זה עובד. יש לך מתקלה, תסבר רכב, תגיד לי מה צריך לעשות, אני אעשה וזהו, לא יודע איך, תסביר לי את המערכת. אבל אם זה משהו שמשמש אותך ביום יום, ואתה משתמש איתו ביום יום, ואיזה בעיה שהיא גדולה, וזה פעולה יומיומית, וזה חוזר על עצמו, וזה זה, וזה שם, ואתה רוצה לפתח את זה, ואתה רוצה לגדול עם זה, ואתה... אז למה להיות עצלן ולהגיד לו, תגיד לי מה לעשות, תסביר לי איך לחשוב. כמו אנשים שמתאמנים לדוגמה, חדר כושר, או מתאמנים בלי חדר כושר, מה יותר קל ללמוד איזה תרגילים לעשות, או להבין איך יודעים איזה תרגילים לעשות? מה יותר קל? יותר קל, תגיד לי איזה תרגיל לעשות, תגיד לי כמו חמור, תגיד לי כמה סטים, כמה חזרות, כמה משקל, תגיד לי אם אני עושה את זה עם גב ישר עקום, אני אפילו אצלם בווידאו ותגיד לי, הגב שלך עקום? לא, לא, את הברכיים עברו קדימה, הברכיים עברו אחורה, טיפה תרים את האף, תרים את האוזן, והנה עשיתי זה טוב, כפול כמה חזרות, כפול כמה סטים, כפול כמה משקל, כפול באיזה ימים, כפול מה לאכול, כמו רובוט אתה חי, ואתה עושה את זה, ואז אתה סתום. וגם אם אתה לא סתום, אז יכולת להיות עוד יותר לא סתום. כאילו גם הצלחת, יכולת להצליח הרבה יותר. כי אולי במקום זה, תנסה להבין את ההיגיון. למה דווקא את המשקל הזה? למה דווקא את החזרות האלה? למה דווקא את הסטים האלה? למה דווקא את התרגיל הזה? למה עם גב ישר? למה בזווית הזאת ולא בזאת? למה שהברכיים יעברו ולא עברו? למה? מה ההיגיון בזה? עכשיו זה קשה. אבל תגיד לי, אתה עכשיו מתאמן יומיים, או אתה הולך להתאמן עכשיו 10 שנים קדימה? אז אולי תלמד איך מתאמנים. תבין את זה, אל תתאמן בכלל, שב, תאכל במבה כל היום, תאכל שוקולד, אבל תלמד איך מתאמנים, תבין את ההיגיון. אז תוכל להתאמן בצורה נכונה וחכמה יותר ממה שכל הסיפורים מספרים לך. אולי במקום להיות רובוט וללכת למישהו שיגיד לך מה לאכול, אולי במקום זה תבין את ההיגיון. למה לאכול את זה ולא את זה? למה לאכול את זה לפני ואת זה אחרי? מה ההיגיון? תבין את ההיגיון. כי זה הולך לשרת אותך ביום יום. זה לא משהו שהוא חד פעמי נקודתי ספציפי שלא אכפת לך איך זה עובד. אם יש לך משהו מקולקל בבית, המקרר מקולקל, מה אתה חייב ללמוד עכשיו טכנאות מקררים? מה אתה תקן לי, תגיד לי מה לעשות בזהו. אבל אם זה יום יומי ואתה משתמש בזה ביום יום וזה משהו זה, אז למה אתה מתעצל? למה אתה רוצה שיגידו לך מה לעשות? אתה מקים עסק, אתה רוצה שיגידו לך מה לעשות? העסק, אתה הולך לסגור אותו עוד יומיים? אתה הולך להתקדם איתו, אז אולי תבין איך זה עובד. אפשר להגיד לך מה לעשות, אבל גם תבין איך זה עובד, תבין את ההיגיון, ואז אתה תוכל לעשות את זה יותר נכון, ואז תבין את הרציונל. ולכן חברים, ייעוץ מעשי, הרבה פעמים הוא ייעוץ גרוע, כי הרבה פעמים צריך לשנות את מה שקורה פה. לא תמיד זה פעולה, לפעמים זה שינוי מחשבה, שינוי גישה, לפעמים צריך ידע.
אז שלא יעבדו על עצמכם ושלא תעבדו על עצמכם. בהצלחה.